שלום רב, ברוכים הבאים להרצאה החמישית בשבוע השלישי של מוק הג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה. היום אנחנו מסיימים את הדיון שלנו במקרה רצח העם הארמני, וביקשתי מפרופסור יאיר אורון, מי שחיבר את הספר הזה, שבו אנחנו קוראים במסגרת הקורס ג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה, רצח העם הארמני, השכחה והחשה, לבוא ולהתארח כאן באולפן ולנהל שיחה קצרה איתי ואיתכם לגבי רצח העם הארמני. שלום לפרופסור יאיר אורון. שלום רב. נדמה לי שמקרה רצח העם הארמני, בכל מה שקשור לניסיון של ארגונים ארמנים, לשמר את זכר רצח העם שאירע לפני כמעט 100 שנים, הוא המקרה הדומה ביותר, לפחות ממה שאני מכיר, לניסיון של חוקרי השואה, לשמר את זכר שואת יהודי אירופה. מה דעתך לגבי העניין? ההשוואה היא נכונה, אבל היא לא שלמה לגמרי. בנוגע לרצח העם הארמני צריך להבליט, בייחוד לגבי הזיכרון של רצח העם הארמני, את העובדה שהג'נוסייד הזה איננו מוכר על ידי יורשי המחוללים, זאת אומרת טורקיה המודרנית של היום, ואיננו מוכר לפיכך, לצערי הרב, גם על ידי חלק גדול ממדינות העולם, כולל מדינת ישראל, ועוד נחזור לזה. השואה מוכרת על ידי הקהילה הבינלאומית, ישנו מחקר מאוד מאוד חשוב. ככל הנראה השואה היא הנושא שבו נעשו יותר מחקרים בתולדות האנושות כולה מאשר בכל נושא אחר. היא נחקרת, וטוב שהיא נחקרת, והיא נחקרת לפרטי פרטיה. מה לפי דעתך, פרופסור אורון, הוא המניע המרכזי של הארגונים הארמניים, בין אם בארצות הברית, בין אם בצרפת או בקנדה, לעמול כל כך קשה כדי להזכיר לכל העולם את מה שאירע לארמנים לפני כ100 שנים? הארמנים הם קורבן לרצח עם גדול מאוד. כל רצח עם הוא גדול מאוד. הרצח העם הוא מרכיב מרכזי בתודעה ההיסטורית, בזהות של העם הארמני, בארמניה ובתפוצות. העובדה שהג'נוסייד איננו מוכר, איננה מרפה מהארמנים. אנחנו מדברים כבר על דור רביעי. מי שמוביל את המאבק היום זה דור רביעי. זאת אומרת, זה דור שבעצם לא הכיר ניצולים, לא הכיר שרידים. והמאבק הוא, אנחנו איננו מוכנים שמעשה הפשע שנעשה נגדנו, נגד אבותינו, לא יוכר. ואתה רואה אנשים צעירים, ואני ראיתי את זה בהרבה מקומות, באירופה, בארצות הברית, שבאים ומוחים ומתכנסים ביחד ושולטים לחלוטין בשפה הארמנית, שהיא שפת המפגש שלהם, כי הם לא יכולים לקבל את העובדה שהג'נוסייד איננו מוכר. רק כדי לסבר את אוזני כולנו, למעשה אין כאן איזושהי תביעה לפיצויים כספיים, ואין כאן בהכרח תביעה לקבלת שטחים שבעבר היו בידי ארמנים, אלא בשורה התחתונה מדובר כאן בעיקר במשהו שקשור לרגש כבוד לאומי, ולרצון לאיזשהו סוג של closure, סגירה פסיכולוגית בדיעבד. האם אני מגדיר את זה לפי דעתך בצורה נכונה? יש שינויים מסוימים בקרב הארמנים, יש שינויים גם בין ארמניה והתפוצות. ישנם הצהרות של ארמניה שהיא תסתפק בהכרה פורמלית רשמית של טורקיה המודרנית, שב-1915, זאת אומרת, זה לא טורקיה המודרנית, אלא האימפריה העות'מאנית, חוללה ג'נוסייד. ישנם ארגונים ארמנים, בייחוד בתפוצות, שלא מסתפקים בכך, אבל היות ומדינת ארמניה היא הנציגה של הארמנים, היא בכל זאת הדעה הנותנת או הקובעת או השלטת. ולכך טורקיה איננה מסכימה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים 100 שנים אחרי הג'נוסייד, וזה ג'נוסייד שאיננו מוכר. ואני רוצה לומר, יש לזה משמעות מחקרית, אקדמית, אבל יש לזה גם משמעות מוסרית מהמדריקה הראשונה. בהקשר הזה, פרופסור אורון, אתה נחשב לאחד מחוקרי הרצח העם הארמני המובילים בעולם. לאחרונה זכית גם בפרס יוקרתי, פרס נשיא ארמניה, לחקר ג'נוסייד, וכשאתה מסתכל על מה שקורה בקהילה הבינלאומית, העובדה שכיום קרוב לכ-30 מדינות ברחבי העולם, המערבי בעיקר, הכירו ברצח העם הארמני, בעוד שמדינות כמו ישראל וארצות הברית עדיין לא עשו זאת לצד מדינות רבות אחרות. מה המשמעות שאתה רואה בהכרה ברצח העם הארמני בסופו של עניין? למה זה יתרום לגבי הדורות הבאים?
ראשית, לגבי הארמנים, זה יתרום לתהליך הבראה אמיתי שלהם עם העבר שלהם. בלי שהקורבן יודע שהחברה הסובבת מכירה בכך שהוא קורבן, ולא כפי שעושים הארמנים, הטורקים, גם היום לא מאשימים את הקורבן, כמו שלא מאשימים אישה שנאנסה שהיא אשמה באונס, אין להם סיכוי לעבור תהליך החלמה אמיתי שבו הם יפנימו ויעצבו את הזיכרון שהג'נוסייד כמובן הוא מרכיב בתוכו. עכשיו, לגבי העולם יש איזו משמעות נוספת. ג'נוסייד שנעשה, ויש הסכמה כמעט מוחלטת של חוקרי הג'נוסייד, להוציא רוויזיוניסטים או מכחישים שהג'נוסייד קרה. זה שלא מכירים בו, מאפשר להיווצרות רקע לג'נוסייד עתידי. כי המחולל בפוטנציה אומר, הנה, היה ג'נוסייד כל כך נורא. 1,000,000 בני אדם נרצחו, בגלל שהם ארמנים. והעולם נוהג כהרגלו, לפעמים הוא משמיע איזה דברים מהשפה ולחוץ, או ישנם דמעות תנין, אבל הם ריקים מתוכן. בסופו של דבר, ההתמודדות עם תופעת הג'נוסייד שקיימת היום, ותהיה לצערי קיימת גם בעתיד הנראה לעין, נכשלת כשהעולם לא מכיר בג'נוסייד. כי המחולל אומר, הנה. למעשה מחולל חש שג'נוסייד משתלם מבחינתו, כי אף אחד לא יעניש אותו. זו נקודה בהחלט מעניינת. וצריך להזכיר בהקשר הזה אולי את הציטטה של היטלר, ערב הפלישה לפולין. אין לנו מה לחשוש מדעת הקהל המערבית. מי זוכר היום את השמדת הארמנים? זה ציטוט של היטלר מספטמבר 1939, והיא הנותנת. פרופסור אורון, כשאתה מסתכל על שנים ארוכות שבהם עסקת בהוראה, בחינוך, גם בהקשר לרצח עם במדינת ישראל, ואתה בוחן את העיסוק רב השנים שלך גם בחקר רצח העם הארמני וגם בהוראת ג'נוסייד בכלל ורצח העם הארמני בפרט. מהמקום הזה, מה לפי דעתך הערך המוסף המרכזי שאמור להיות קיים עבור סטודנטים, סטודנטיות ישראלים, עבור קהל משכיל רחב שבאמת מתוודע לרצח העם הארמני? איך אתה רואה את זה? אני רוצה להגיד, העבודה שלנו בשנים האחרונות נותנת תוצאות. אני בטוח שהחברה הישראלית האזרחית היום מסתכלת על הג'נוסייד הארמני עם הרבה יותר ידע עליו, הבורות הצטמצמה, היא עוד קיימת, ואנשים שיודעים מזדהים עם הסבל של הארמנים. זה דבר חשוב, כי הרי מה שמנחה אותנו בעבודה החינוכית שלנו ובתוכנית הזאת בפרט, זה הערך של חיי אדם, קדושת ערך חיי אדם ושוויון ערך חיי אדם באשר הוא אדם. אני חושב שאלה הם ערכים שהחברה הישראלית זקוקה להם, חשוב שהיא תכיר בהם וחשוב שהיא תפנים אותם. תרשה לי בהקשר זה לומר, כשישראל מכחישה את הג'נוסייד הארמני, וישראל לצערי מכחישה את הג'נוסייד הארמני. בכך שאינה מכירה בו. בכך שאני יכול לצטט דברים מפי ראשי המדינה שאמרו מעבר לכך, שאמרו בעצם, מילה במילה עכשיו, לארמנים הייתה טרגדיה, אבל לא ג'נוסייד. צריך לזכור שאין כמעט מנהיג במערב למיטב ידיעתי שהלך רחוק כל כך בסיוע לטורקים בשאלת ההכחשה. מהי בעצם המוטיבציה המרכזית לפי דעתך בכך שמדינת ישראל עד היום לא הכירה ברצח העם הארמני? האם זו רק סיבה פוליטית, קשרים צבאיים עם טורקיה, או שמא יש כאן אולי בכל זאת גם את החשש שמא ההכרה ברצח עם שאירע לעם אחר עשוי להמעיט או להוזיל את ערך השואה? בהחלט, ישנו האלמנט האסטרטגי, הכלכלי, הפיננסי, הצבאי של יחסים עם טורקיה, אבל ישנו אולי היום קצת פחות, אבל קיים ללא שום ספק ההיבט שאתה אמרת. חוקרי ג'נוסייד ויד ושם טועים טעות מרה כשהם חושבים שאם אנחנו נכיר בג'נוסייד הארמני נמעיט במשמעותה של השואה. הטענה שלי הפוכה, צריך להכיר כי זה קרה, אבל צריך להכיר כי יש לנו חובה מוסרית נוספת של החובה של כל אזרח בעולם להכיר בעובדה הזאת, כי אני אגיד דבר חמור,
אבל אני עומד מאחוריו, לקח לי שנים לנסח אותו. כשאתה מכחיש ג'נוסייד של עם אחר, ובמקרה הזה ג'נוסייד של עם הארמני, אתה מחלל את זכר השואה. אתה מחלל את זכרם של קורבנות השואה. ולאף אחד אסור לעשות את זה, ודאי לא למדינתו של עם הנרצחים. ולצערי, בגלל שיקולים אינטרסנטיים מצד אחד, אבל ראייה קצרת טווח של הממד המוסרי העמוק של השואה, אנחנו עוזרים לטורקים לחלל לא להכיר בג'נוסייד הארמני. כי אני אגיד עוד דבר. לפי עניות דעתי, לחץ פנימי שקיים בטורקיה היום להכיר, בצירוף של לחץ חיצוני, יביא את טורקיה להכיר בג'נוסייד. עכשיו, מדינת ישראל הקטנה וארצות הברית הגדולה הם שתי מדינות מפתח. אם אחת מהן תכיר בג'נוסייד, לשנייה לא תהיה ברירה. אני הייתי מעדיף שישראל הקטנה תכיר, כי זו חובה מוסרית. אם אנחנו נכיר לארצות הברית של אמריקה, לנשיא אובמה שהבטיח שהוא יכיר ולא מקיים את ההבטחות שלו, לא תהיה ברירה אלא להכיר, ואז בעצם העולם מכיר, ואז טורקיה תהיה מוכרחה להכיר. בשנים האחרונות יש ניסיונות מצד מדינאים, פוליטיקאים ישראלים, כן לקדם יוזמות בהכרה ברצח העם הארמני, ועוד חזון למועד, אולי אנחנו עוד נראה את הדבר הזה קורם עור וגידים בקרוב. אני רוצה לומר תודה רבה לפרופסור יאיר אורון על השיחה הקצרה הזו. אני מקווה שאתם גם כן נהניתם ממנה. אנחנו מסיימים כאן את השבוע השלישי למוקה ג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה, את הדיון ברצח העם הארמני. אני מקווה שנהניתם מהשבוע הזה, ושהוא אכן תרם גם לידע שבידיכם. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא, ובינתיים, תודה ולהתראות.